וערב טוב צופות וצופים יקרים ונאמנים שלנו, וערב טוב למגיש האורח שלנו היום, רועי דן, ערב טוב. ערב טוב אראל, כיף להיות פה, כרגיל, נעים ונוח. יפה, הוא גם, הוא מתאמן על חיקוי של יריב לוין, רובו עידן. אבל לפני שאנחנו נכנסים להמשך התוכנית, פרסומת קצרצרה כמו שאומרים, ואנחנו מיד מתחילים, אל תלכו לשום מקום. הערב בסיפור המרכזי, דרמה בכנסת. חבר הכנסת עמיחי שיקלי הצביע נגד חוק איחוד משפחות. גורמים בימינה דורשים להכריז עליו כפורש. מיד הפרטים. הקואליציה הפסידה, ראש הממשלה בנט תקף את האופוזיציה. אני חושב שהוא נקלע לבלבול, ליבי איתו, הוא לא ישרה. סגן השר אלון שוסטר וחבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' וחבר הכנסת יואב קיש יהיו איתנו. הזן ההודי בישראל, מעל 500 חיוביים חדשים בקורונה ביממה האחרונה. שיא הנדבקים מאז חודש מרץ. קבינט הקורונה מתכנס הערב. בדרך לשינויים דרמטיים בהליכי המשפט הפלילי, צוות ממשלתי ממליץ על צמצום מאסרים ושיפור השיקום. רפואה חלקית בפריפריה, תאי לחץ לטיפול אינטנסיבי קיימים רק במרכז הארץ. למרות שקיימת מרפאה בבאר שבע, תושבי הדרום נאלצים לנסוע שעות. הסיפור המרכזי, מתחילים. שוב, ערב טוב, צופות וצופים, הנה אנחנו מתחילים. היום מגיש לי רועי דן, שלום רועי דן. שלום אראל, כיף להיות פה, אחלה. אחלה, יפה, ותראה מי הגיע, הבאתי לך כאורח, בגלל שאני מחבב אותך ורוצה לפרגן לך. שלום לחבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', יושב ראש הציונות הדתית. שלום, שלום, ערב טוב. שלום, שלום. ערב טוב לצופים היקרים. ערב טוב לצופים היקרים. אין לו רגע לנשום, אתה כבר מתנפל עליו. לא, אבל בכל זאת, אתה יודע, היום נפל חוק האזרחות והקואליציה אומרת ש... הוראת השעה של... הוראת השעה, כן, וכולי. האמת, אומר לך עכשיו דוגרי, לא רעיון רגיל, לא האמנתי שתלכו, לא האמנתי שתלכו עד הסוף, למרות שהציבור רצה את זה, מה גרם לכם ללכת פה עד הסוף? לא נפל חוק האזרחות ולא נפלה הוראת השעה להארכת חוק האזרחות. נפל חוק שהיה נותן את המפתח לזכות השיבה של פלסטינים בידיה של אילת שקד, שתלויה בידיהם של מנסור עבאס ושל עיסאווי פריג' ממרץ, שהלכו היום והתגאו מעל כל במה, שהיא בחרה להם את החזון הציוני, את המפעל הציוני, והתחייבה לאיחוד משפחות של אלפי אלפי משפחות, בין 3,000 ל-5,000, זה כמובן תכפיל את זה עכשיו במספר נפשות, ואחר כך זה ילדים ונכדים, ויותר מזה, הרי הדבר הזה היה מקריס את החוק בבגץ בשנייה, ואגב, שמעתי את זה מהם, אתה יודע, מאחורי המליאה אתמול, הרי התכלית של החוק היא ביטחונית, אנחנו מנמקים אותו כל הזמן בתכלית ביטחונית. עכשיו, עד אתמול אי אפשר היה להשאיר את ה-5,000 משפחות האלה מסיבות ביטחוניות, ואז פתאום נכנסים, אתה יודע, באישון לילה לתוך החדר, עושים מסע ומתן פוליטי כדי להגיע להסכמות בתוך מפלגות שמשותפות לקואליציה רעה ומסוכנת, ופוף, השיקול הביטחוני נעלם, ופתאום אפשר להכניס את ה-5,000 משפחות. יגיד בגץ, חברים, אתם כנראה עובדים עליי. לא אמרתם אמת, כשסירבתם להכניס את המשפחות קודם, כי הנה פתאום עכשיו אפשר, וזה רק פוליטיקה, ואם אפשר את אלה להכניס, כנראה גם אחרים אפשר להכניס. אני דעתי, אגב... היה פורץ את השכר לחלוטין, הילד שקד בעניין הזה... שנייה, אתם נדבר על השותפים שלך לשעבר, וצריך לומר, אני אתן רק הערה, אני גם כן... אתה מקפיד להקוץ אותי כל פעם, כאילו, השותפים שלך לשעבר. שאני אזכיר... מה, אני אגיד לך פה, אתה יודע מה... שאני אזכיר שאתה קוראים משפחה של בנט? לא, אני אגיד לך יותר מזה. יושבים פה שלושה אנשים, אני אומר את האמת, שהכירו את האנשים האלה באופן, הייתי אומר, אינטימי, למרות שאתה היית איתם שותף פוליטי, אני כאילו, אתה יודע, שחקן מהצד, ואין ספק שאני חושב שהתחושה המשותפת פה, והצופים שלנו יכולים לראות, היא תחושה של, אתה יודע, תחושה לא נעימה. לא רוצה להגיע ל... תחושה של אכזבה קשה, ואני מוכרח לומר שאתמול מבחינתי נשבר עוצי של אכזבה. למרות שכאילו כבר ראינו הכל, הרי הפניתם עורף למחנה הימין, פירקתם בידיים, אני אומר את זה באחריות, און קאמרה, הייתה לנו יותר מאפשרות אחת ויותר מדרך אחת להרכיב ממשלת ימין בחודשיים האחרונים, ובנט תרפד את הדבר הזה בידיים. חברתם לתומכי טרור, חברתם לשמאל קיצוני ופוסט-ציוני, אתם לא מסוגלים היום להגן על הביטחון ועל האינטרסים הכי חיוניים של מדינת ישראל, ועדיין אתמול מבחינתי כן נחצה קו אחד נוסף. כי אני עדיין חשבתי שלפחות אצל הילד יש איזה מינימום של אחריות לאומית. עכשיו תראו, אנחנו לפני שבועיים פנינו לקואליציה. אמרנו, תראה, אנחנו אופוזיציה אחראית. בואו נעביר בהסכמה את הוראת השעה לתקופה קצובה, חודשיים, שלושה. בואו נקים צוות שינסה להגיע להסכמות על קידום חוק יסוד ההגירה, שברור לכולם שהוא הרבה יותר טוב, הרי שקד שמה אותו במצע המפלגה שלה. מה יש לכם להפסיד מזה? אם נצליח להגיע להסכמות, מצוין, להערכתי, אגב, אפשר להגיע להסכמות עם כל המפלגות הציוניות בכנסת, בסוף זה המשך לחוק השבות, זה המשך לחוק הלאום שעבר בכנסת ה-20.
לא נצליח להגיע, ניפגש בעוד 3 חודשים באותה נקודה, איך אומרים, באותו זמן, באותו מקום, ונריב עוד פעם. לא הסכימה לדבר, לא טלפון, לא מכתב, לא שיחה, לא פגישה, לא דקה אחת של כלום, אבל שעות על גבי שעות על גבי שעות על גבי שעות, עם מנצור אבס ועם חבריו ברעם ובמרץ, כדי למכור את החזון הציוני, ואני אומר לך עוד פעם, אבל הילד שקד היום, לדוכן, ועם כל המדבררים שלה בתקשורת, התעקשה שיהיה ויראה את החוק הזה, כלשונו, מה זאת אומרת? אתה, מה בעצם? בוא נחשוף את הבלוף. כן. אז בוא תחשוף את הבלוף, מה היה? הבלוף. אגב, אני לא צריך לחשוף, אמרתי, חשפו אותו יום סאווי פריג' וחשף אותו מנצור חס. מוחמד מג'דלה גם העיתונאי. זאת אומרת, אולי הגישה את השקן, כן, תסביר. לא, אני אסביר איך עובד הרגיל. החוק, אמנם היא קצרה את זה לחצי שנה, אבל הוא כביכול ככתבו וכלשונו. אלא מה? שהחוק נותן סמכות לשרת הפנים, בעצמה או באמצעות סדרה 3 או 4 ועדות שהיא יכולה להקים, לתת היתרים. עכשיו, היא התחייבה בתוך החדר הסגור למכסה של 1,600, נוסף לזה כל מי שמעל גיל 50, נוסף לזה כל מי שנמצא כאן במעמד זמני, מה שנקרא מתק, כבר למעלה מ10 שנים. הסך המצטבר הוא, להערכתי, קרוב יותר ל-5,000 משפחות, ועוד פעם, אלה לא אנשים, אלה משפחות. שישית מנדט, כן. מאוד. ואת הדבר הזה, אנחנו ידענו בזמן אמת. אולי עשתה עליהם תרגיל, אנחנו יודעים שהיא יודעת לעשות כדברים, עלינו היא עבדה. תשמע, עלינו היא עבדה. אולי היא עבדה. יש הבדל אחד גדול. שאתה יודע, אומרים שפריירים לא מתים, הם רק מתחלפים, הבעיה היא שהבאס הוא הכל חוץ מפרייר, ואותו דבר גם עיסאווי פריג'. איילת שקד היום היא בסוג של כלוב מזהב, היא כאילו שרת פנים, בנט הוא כאילו ראש ממשלה עם כל הגינונים והתארים, בסוף הם בני ערובה של רם. רם בשנייה מפילה את הממשלה. נו, אז מה, אז הלכו לבחירות, הם בטח הלכו מחוזקים. עכשיו, בנט יבוא בתור ראש ממשלה לשעבר, איילת שקד תבוא בתור שרת הפנים שהעבירה ככתבו וכלשונו את חוק הוראת השעה של משפחות. בוא נדבר ברצינות, לא צריך להגיע לבחירות. יש היום 65 חברי כנסת מימין, הרי זה התסכול הגדול. אתה מסוגל עכשיו לשבת איתם בממשלה? אתה מסוגל עכשיו לשבת איתם בממשלה? הם אמרו, אגב, כל הזמן הייתה שמועה כזאת, הרי אתה יודע, כי כל הזמן שאלו אותך על זה. אמרו, הקימו את הממשלה עם רע"מ, ואחר כך יוציאו את רע"מ ומעט וכו', ויכניסו את בצלאל. הרי היו לי 2 לאווים מהיום הראשון. אפשר לומר עליי הרבה דברים, אני חושב שלזגזג אני לא מזגזג, ואני גם מדבר מאוד בשקיפות עם הציבור, אני גם כותב, יש אומרים ארוך מדי, נכון? אתה גם אלה שסופרים לי מילים, אז זה משאיר לי לוינסון. אתה לא מחלק לפיסטים. היו לי 2 לאווים, לא להישענות על תומכי טרור, כדי שמדינת ישראל לא תהיה בת ערובה, ונתינה לסחיטה ולפרוטקשן שלהם באינטרסים הכי חשובים שלנו, ולא לפירוק המחנה הלאומי. תראו חברים. הימין הוא רוב בעם ישראל, איך שלא תהפכו את זה. המחנה הלאומי, הציבור המסורתי והדתי והחרדי והציבור של הליכוד, אנחנו הרוב בעם ישראל, אגב, זה תנועה שורים לאורך שנים, כי באמת באמת לשמאל אין מה למכור בינינו, גם אין דבר כזה מרכז, השמאל מפחד להגיד שהוא שמאל, אז הוא מתחבא מאחורי כל מיני סיסמאות של מרכז. הסיבה היחידה שאין לנו היום ממשלה, זה קצת משקעי עבר ויחסים בין אישיים מורכבים. רק אישיים, רק משקעים אישיים. אבל זהו, והדבר המרכזי שהוא בעיניי חמור, זה העדפה של העניינים האישיים, בין אם זה המשקעים והאלבנות, ובין אם זה האמביציות והשאיפות הבלתי נשלטות, על האינטרסים הלאומיים, על האחריות הלאומית. אפשר וצריך לממש את הרוב הזה, ועכשיו, הוא לא היה הרבה שנים בכנסת, אני מזכיר לך, בכנסת ה-20 הייתה ממשלה, אז כך לא דפק לנו כל דבר שרצינו לעשות מימין. בתיקון מה... היום אנחנו גם מבינים למה. אני... לא, מה לא? מה? תראה, בוא נעשה סדר. אנחנו כבר יודעים שהסיפור הזה של כחלון... אנחנו יודעים, אני לא רוצה לדבר על מה... היה נוח לנתניהו להפיל את זה על כחלון. אתה ודאי צודק שנתניהו השתמש בכחלון כשכפץ. אלא מה? שאם לא היה לו שכפץ, אז הוא לא היה יכול להשתמש בו כשכפץ. אתה רואה שעובדה, בסופו של דבר בחוק ההסדרה, כשלא היה שכפץ, למעט את סעיף 7, שטרגדיה שכחלון דרש להסיר אותו, אבל בסוף חוק ההסדרה הזה עבר. וכשנתניהו לא יכול להתחבא מאחורי מישהו, בסופו של דבר הדבר הזה... אבל קצת אני חושב שצריך להיות, אתה יודע, נכון שאני פה בתפקיד הביביסט, אבל בוא נאמר, אין עוד בן אדם שמשלם את המחיר שלו, של להוביל את גוש הימין, והרי ברור גם לבצלאל, שכל המטרה, שכל המהלך הזה, גם המשפטי וגם הפוליטי, זה לשבור את גוש הימין. אבל יש שאלה... וזה החבר... רגע, אני רוצה להראות, שימו לי את הקטע של בצלאל מהכנסת. רגע, שנייה. את לא מתביישת לעמוד כאן עכשיו ולהודות בקולך און קאמרה שמחרת את האינטרסים של מדינת ישראל, זכות השיבה של הילד שקד, זה מה שיצא ממך. עמדת כאן עכשיו ודיברת כמו הדוברת, לא של רם, של בלד. הסברת את המסכנות, את הטרגדיות, את ההומניטרי. את הדוברת של בלד, של הרשימה המשותפת של רם. נשאר מהילד שקד, הלוחמת, הימנית, שרת המשפטים, יש את ארץ ישראל, הציונית, המנהיגה. תתביישי לך, תתביישי לך, איך תסתכלי במראה, איך תסתכלי לילדים ולנכדים שלך. מכרת את מדינת ישראל בשביל אגו, בשביל שרידות, בגלל שאת סרח עודף של בנט,
שרוצה להתאבק לכיסא שלו עם 6 מנדטים. אין מדינה, אין אחריות, לא הר. יש לך אברסט, אברסט של חמאה על הראש. תתביישי לך. אני חייב לומר, אחד הנאומים החזקים ששמע, אני מחמיא לך, אתה יודע, מקצת שיפור. ראיתי הוא קצת הגזים. אבל... אני מוכרח לומר לך שזה היה נאום מאוד ספונטני, ראית, אני לא קורא מכתב. בגלל זה הכי טוב, בזה הדברים הכי טובים. ועם המון המון כאב. אבל הנה, כן, אז אני רוצה לשאול אותך... אני רוצה לתאר לצופים, כי אני לא בטוח שכולם ב-5 בבוקר עוד היו ערים. אתה יודע... הייתם חברים. שהחוטה, יש איזה ביטוי כזה בחזל, שאם אדם, היצר הרע מתגבר עליו, הוא צריך לחתור, אז תלבש חורים, הלך למקום שלא מכירים אותך, תעשה את זה באילוץ. ככה אני עושה את זה. כשאתה חוטה ומנגב את הקצף מהשפתיים, ומצאת בטוויטר איזה תמונות גואליות שגורמות לך להקיש של זרועות תמנון, זה עמדה הילד שקד. ובלי למצמץ בכלל, סיפרה להבנות שלה עם רעם. היא לא אמרה את כל האמת, אמרתי, היא לא הוסיפה את כל האוכלוסיות גילאים וכולי, שהוסיפו עוד הרבה מאוד אלפי משפחות. אבל יותר מזה, נכנסה לדמות. והתחילה להסביר למה זה נכון, ולמה זה צודק ומוסרי, ותדמיינו את הילדים שלא יכולים לחיות עם שני ההורים, כי אבא כזה ואמא כזה. הם עברו את הרע. והם צריכים לטיס לחול. בצלאל, אני אומר לעצמי, תגידי, הילד, מה? אבל בגלל זה אני שואל אותך, בצלאל, אתה יכול עכשיו להקים איתם קואליציית ימין של 65? הם לא חצו את הרוביקון. אתה יכול לשבת איתם בממשלה. הרי ראינו את הסיפור של אביתר. הרי זה, אני אומר פה, אביתר זה בלוף. למה? זה שהאמריקאים לא צייצו, אמרתי שזה בלוף. והלפיד אתמול לקח שני ביצים, אחד על הראש של בנט, אחד על הראש של הילד, ואמר להם, לא, לא ישיבה, לא מחר ולא מחרתיים. אני שואל אותך, אתה מכיר את האנשים האלה יותר ממני. ישבת איתם, כאילו, כמה שנים טובות. הם חצו את הרוביקון, זהו, הם בשמאל? הם חצו את הרוביקון חד משמעית, מסיבה אחת פשוטה. הם שמו את קידום האינטרסים והשאיפות הפוליטיות כמטרה מרכזית, כל היתר זה אמצעי. אתה יודע, הרי בסוף תמיד תמיד פוליטיקאים הולכים על איזשהו חבל דק שמאזן בין המהות והערכים והשקפת העולם שבאנו ליישם אותה, לבין הצורך לצבור כוח פוליטי, אלא מה? כוח הפוליטי זה התמריץ. בדרך כלל ההבנה היא שהפוליטיקה היא כלי למימוש הערכים ולא להפך. אז גם האיזון תמיד יהיה, אתה יודע, אז יש כאלה שאצלם זה 90% עשייה. אתה יודע שהם אמרו את זה ללך, הם אומרים אתה, בצלאל, הוא רק האגו, ובגללו לא קם הממשלה, וכולי וכולי וכולי. אם מישהו חושב שבגללי לא קם הממשלה נוראה והיומה עם רעם, שמישהו היה חושב שאפשר להגדיר אותה כממשלת ימין, ותחשבו לאן היינו מולכים את חרפתנו היום, אם אנחנו כאילו בסוף כל ממשלת ימין שנתמכת על תומכי טרור, לא היינו צריכים להעביר את הוראת השעה הזאת, לא יודע איפה היינו קוברים את עצמנו, כמה עמוק מתחת לאדמה. אם מישהו מייחס לי את זה, אני לוקח את זה ככבוד גדול לגאווה גדולה. הטיעון על השיקולים הפוליטיים הוא באמת מוזר, הרי יכולתי להיות היום שר אוצר, ויכולתי, אתה יודע, הציעו לי הרי גם פה וגם פה, והלכתי עם האמת שלי, והאמת שלי הייתה לא תומכי טרור ולא לפירוק המחנה הלאומי, כי התחלתי קודם לומר, המחנה הלאומי הוא הרוב, ואם נשמור על האחדות שלו ונחבר אותו טוב, הוא יחזור מאוד מהר להוביל את מדינת ישראל לבסיס הרחב שלו. ועם הדבר הזה הלכתי עד הסוף, כולל ללכת למדבר של אופוזיציה, כולל לקחת סיכון של בחירות, אני לא מפחד מזה, אני... אצלי לפחות... חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', יש לנו סגן שר עכשיו, אתה כבר לא שר, מחכה על כאן, אני רק אגיד עוד דבר אחד, אמרת דבר מאוד מאוד חשוב אתמול בערב, משהו שאני מצטער, אני חושב שאנחנו אומרים, יש אנשים שאומרים אותו 20 שנה, הסיפור הוא לא יהודה ושומרון, הסיפור בכלל מדינה יהודית, זה הגל הפרוגרסיבי שמגיע בכל העולם, וזה הסכנה הגדולה, וצר לי שהאנשים האלה, שלא האמנתי שיעשו את זה, חברו לגל הזה. זה מזמן, ואני אגיד מילה לרועי ברשותך, אפשר לסגן השר ימתין עוד שנייה, עוד מיקרופון. קואליציה רעה, תן לו טיפה להתייבש. לא, לא, הוא בחור טוב, אנחנו אוהבים אותו. תשמע, רועי, הייתה לך ולי איזה תכתובת סביב אירועי מצעד הגאווה. אני מתחבר למה שאמר עכשיו אראל. קו השבר היום בין ימין לשמאל, זה ממש לא יהודה ושומרון. האם זאת תהיה מדינה יהודית ודמוקרטית, או זאת תהיה מדינת כל אזרחי החילונית פרוגרסיבית. נדמה לי שהניואנסים בינך לביני, כמה שנילחם ונאבק עליהם, מתגמדים אל מול קו השבר הזה, ובסוף גם אתה וגם אחרים תצטרכו לבחור. מה יותר חשוב, וממילא באיזה צד אתם, וגם בתוך צד מסוים אפשר להתווכח. בסדר, אבל מותר גם להיות ליברלי בצד שלך, אבל אני מגן עליו. לא, זה בסדר, אמרתי הרגע שאפשר גם לדבר להתפשר. בסדר, אראל, אנחנו... אני לא, אני תדע שיש לי שני אורחים, חברים. אבל כשהברירה היא בין שני הצדדים האלה... בצלאל, אני צריך לסיים רעיון. אני כאילו לא מראיין רגיל, אתה מכיר אותי, יש לי הפרעות קשב, זהו, נגמר עכשיו, אני חושב צריך להחזיר את הקשב. תודה רבה לבצלאל, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', יושב ראש הציונות הדתית, וכאמור, בכנסת, חבר הכנסת אלון שוסטר, סגן שר. במשרד הביטחון, סגן שר הביטחון. שר הביטחון, סליחה, כחול לבן, אלן אלון. שלום, שלום אראל, מה שלומך? שלום לצופים. וגם רועי דן איתי בו באולפן, וקודם כל אני רוצה לשאול אותך, התאוששתם מההפסד הבוקר?
לא, קודם כל, אני שמח וממשיך להיות שמח מהעובדה שיש ממשלה חדשה של אנשים שמוצאים מכנה משותף, לא בעמדות הקונקרטיות שלהם, אלא ביושר הפנימי ובשותפות, הייתי אומר, שותפות שנבנית, הולכת ונבנית. נכון, לא תמיד אנחנו מצליחים, וזו דוגמה של אי הצלחה מפוארת, שנלמד ממנה גם ברמה הטכנית של ניהול קואליציה, וגם בשאלה הערכית של מה התכנים שרוצים לצקת לשותפות שלנו. אני אגיד רק שאני לא שייך למי שמקטר על השותפות עם נציגי הבוחרים, האזרחים הערבים. אני רואה בזה יתרון עצום לחברה הישראלית, לדמוקרטיה הישראלית, שאנחנו מצליחים לחבר גם דתיים עם חילונים, יהודים וערבים, יהודים ומוסלמים. אני חושב שזאת עוד של כבוד לדמוקרטיה הישראלית. אלון, אבל עדיין, היום שמעתי דוברים אחרים של הקואליציה שהאשימו את האופוזיציה. אז אני מבין שאתה לא נמצא בשדה הזה. הכישלון שייך לקואליציה בלבד, והיא חלק מההרכב הזה של הממשלה. הרי אתם לא יכלת, אתם נאלצתם, ביקשתם שהאופוזיציה תחלץ לעזרתכם. אני אומר כך, השמחה המשותפת של הרשימה המשותפת מצד אחד ושל הליכוד מצד אחר או של מפלגות החרדיות נובעת מכך שהרשימה המשותפת שמחה מכך שאידיאולוגית החוק לא התאים לה. לעומת זאת, המפלגות הליכוד והחרדים רצו להביך והצליחו להביך את הקואליציה, אבל בדרך הם כמובן הצביעו בניגוד לעמדה שלהם. עכשיו, זה קורה מעת לעת. התפקיד שלנו הוא להוביל את מדינת ישראל ואת החוקים שלה לכיוון הנכון. הכיוון הנכון, אגב, הוא אותו חוק שרצינו להעביר ושצריך להעביר, ואני מקווה שנעביר אותו בהמשך. צריך למצוא איזון ראוי בין הצורך להגן על ישראל מפני אנשים שלא ראוי שיהיו בין אזרחיה, לבין חמלה סבירה, נכונה, ראויה לאנשים שכבר נמצאים במדינת ישראל, הילדים שלהם כבר מתחנכים אצלנו ומסדירים את מעמדם. אני חושב ששום דבר לא יקרה לדמוקרטיה הישראלית ולצביון היהודי של מדינת ישראל אם אנחנו נקבל את המתווה של ההסכמה כפי שסוכם אתמול או הבוקר. סגן השר שוסטר, אבל בעצם מה שאתה אומר עכשיו זה שבעצם החוק שרציתם להעביר זה לא החוק שאנחנו מכירים שעבר בהוראות שעה בכנסות קודמות או בממשלות קודמות, אלא אתה בעצמך אומר, היו עוד הסכמות חדשות שבעצם הפכו אותו, למעשה חוררו אותו יותר עוד ממה שהוא היה כבר מחורר, והוא היה מחורר. האם זה באמת אתה מצפה מהאופוזיציה להתייצב וליישר קו עם הדבר הזה? זה לא באמת מה שהם מאמינים בו. הם אולי הצביעו בעבר בעד החוק המקורי, לא בעד ההסכמות החדשות האלה, שלפי מה שאמר פה חבר הכנסת סמוטריץ' כוללות אלפי משפחות. המטרה הבסיסית שלנו הייתה להעביר את החוק כפי שהוא. ואני הייתי אומר שלאחר מכן מותר היה לקבל החלטות נקודתיות בכל מזג אוויר. מי שהליכוד במפלגות החרדיות החליטו מטעמים פוליטיים מובהקים שלא מוסתרים שלא לתמוך בהחלטה שהיה ראוי לקבל אותה, אנחנו אכן הגענו לאותו הסכם שהוא בסדר גמור. אנחנו חיינו איתם. אגב, מפלגות כמו מרץ, עם כמה משפחות אתה חי? עם איזה מספר אתה חי של משפחות, של איחוד משפחות פלסטיניות? כן, אגב, אני רוצה לשים לב, לא מדובר פה על איחוד משפחות, מדובר על הכרה, לגיטימציה, על הלבנת מצב קיים. מתן מעמד, כן. אני לא את המספרים המדויקים. כן, אז המספרים ש... אבל איזה, מה המספר שאתה יכול לחיות איתו, שמדינת ישראל יכולה לחיות איתו, סליחה? אני חושב שאלפים בודדים הם דבר שהוא בא בחשבון. אתה יודע, אני חושב שבכל מזג אוויר, בהסכם כולל, לסיום סכסוך... אז למה עד היום בעצם לא הסכימו את המעמד? ואני אוסיף משהו. שאלה טובה. אדוני סגן השר, חבר הכנסת שוסטר היקר, אני שמעתי את ראש הממשלה החליפי, בחור בשם יאיר לפיד, אתה מכיר אותו, הוא אמר שהתכלית של החוק הזאת היא דמוגרפית. גם השר יועז הנדל אמר את זה, שהתכלית היא דמוגרפית. אחר כך הם הוסיפו שיש גם תכלית ביטחונית. אז אני טועה, אתה יודע, אם הייתם צריכים להגיע לבגץ, מה הייתם אומרים?
נהפוך הוא, אני חושב שהאפשרות להלבין מצב קיים בקרב מיעוט מבין המשפחות בהם מדובר היא הנותנת. אנחנו מול בגץ היינו נעמדים במקום הרבה יותר טוב, אני עוד מקווה שנגיע לשם, בכך שאנחנו קודם כל נעצור את האוטומטיות של קבלת המשפחות האמורות, ויחד עם זה מאפשרים למי שכבר חי במדינת ישראל ובא בברית נישואים ובחיי אהבה לממש את המהלך הזה. אני חושב שיש פה איזון ראוי בין החמלה האנושית לבין השמירה על הצביון היהודי של מדינת ישראל. אוקיי, בסדר, אני לא נתווכח. וכמובן שמירה על הביטחון. לא נתווכח על העניין הזה, אני אשאל לך שאלה פוליטית לסיום. אני רואה את ראש יושב ראש המפלגה שלך, בנימין גנץ, הולך קצת עם פנים חמוצות, ואני תוהה, אולי כן הייתם צריכים להיכנס לממשלה עם נתניהו, לקבל 3 שנים ראשונות, זאת הייתה הצעה. אין שום חרטה שנתתם בעצם נתתם לבנט נתתם לדבר הזה לקרות. כן, ואתה רואה, והדבר הזה ימשיך להיות כאילו, אתה יודע, בלח שמה אחרי בלגן, אחרי קטסטרופה, סקנדל ופסטיבל. היית יכול להיות שר בעצמך, אדוני. אולי אפילו שר החקלאות שוב. השאלה הפרסונלית היא ודאי מבחינתי לא הרלוונטית. אנחנו באנו לשרת מדינת ישראל. אנחנו אכן לפני שנה קיווינו לקיים שותפות ראויה עם הליכוד. לצערי ראש הממשלה לשעבר הגדיח את התבשיל המשותף שלנו, ובחוסר קולגיאליות לא הסכים להעביר תקציב, והשותפות הזאת נפלה, נחרבה על ידו. ואני מאוד מקווה שאנחנו עכשיו עם שותפות אחרת מתוחה באופן דומה, אולי אפילו יותר, מבחינת העמדות של השותפים שלה, נצליח לייצר תקציב, נצליח לייצר יציבות, נשמור על הדמוקרטיה הישראלית, וגם נשמור כמובן על הצביון היהודי של מדינת ישראל, היא מדינת היהודים. יפה, וכן, רצית להגיד לו משהו כבר. מה, אתה חושב כבר על הישיבה באביתר, על טקס החנוכה? אפשר לקרוא לה תפארת שוסטר. תפארת שוסטר? כן, אני חושב שקווי המתאר של הפתרון שהוביל אליו בני גנץ, שר הביטחון, הוא נכון. ראשית, לעמוד בחוק, ושנית, להימנע ככל האפשר מאלימות, ממלחמת אחים. תהיה ישיבה. כך ראוי שיהיה. שוסטר, תגיד לנו, תהיו פעם אמיתי. אנחנו רוצים לדעת. רק לדעת, אתה יודע, כי אני צריך להתכונן. רוצים לבוא לעשות שבת. מי ישים את המזוזה? תהיה ישיבה בסוף שם. אתה יודע שאנחנו לא כך בעד ישיבות, אנחנו בעד זכות העמידה, אז אנחנו קודם כל נעמוד איתן על החוק. תגיד, כן או לא, מה אתה אומר, מה אתה בא הבעיה, תגיד, תקום ישיבה שם. אני יכול לומר לך שהדבר הראשון שוודאי צריך לעשות זה לבחון את החוקיות השימוש בקרקעות, ומשם נתגלגל. הבנתי. תהיה ישיבה כשלי בחזרה יהיה רעמת שיער גדולה. יש שם אולי. תודה רבה לחבר הכנסת, סגן השר אלון שוסטר, תודה רבה. תודה רבה חברים, ערב טוב. תודה. איש חביב. איש חביב מאוד. איש חביב, לא זה. וכמוני חבר קיבוץ. חבר קיבוץ, נכון, אתה חבר קיבוץ, ולפעמים אני תמה, תורא. ישראל הישנה והטובה. בדיוק, איך יכול להיות. בלי הישיבות שלכם, בלי הישיבות שלכם. נותן לקומוניסט לשבת באולפן. בלי הקופאות שלכם. גר לי בקיבוצים. פעם שידעו להקים, לבוא. לגרש. לקחת, לשבת, בלי עניינים. בלי חוק כאלה וכזה, וחבלה אנושיות. בלי בגץ, בלי בצלם וכו'. כן. אגב, צריך לומר, כל אחד שאתה שואל אותם על זה גם, זה כזה מגוחך. אתה יודע, נסדר, נסקר. אני חושב שבין השורות הוא היה מאוד ברור. כן. אגב, ברור, ברור. סגן השר. אמרתי לך, הישיבה הזאת תקום כשנקים גם כולל בירח. אתם יכולים להקליט אותי, כי הם מקליטים אותך, הראל. זה הקונספט. זה הקונספט שמקליטים? זה הקונספט, אנחנו באולפן טלוויזיה כעת, והכל מוקלט. אחד התמונות החזקות שהיו, ואני לא יכול לשדר אותם, כי אין לי זכויות עליהם, זה תמונה מהבוקר של חבר הכנסת קיש, חבר הכנסת שיקלי, ושרת הפנים שקד. קיש שומר על שיקלי, לא נותן לשקד להתקרב אליו, בסופו של דבר. קישלי. קישלי עשה לו, וצריך להגיד כל הכבוד. ברנג'לינה. צריך לבוא להגיד כל הכבוד, ולשיקלי שבסופו של דבר, לא כל הכבוד, מי שחושב, בעצם כן, מי שחושב כך. מבחינתנו, כל הכבוד. כן, כל הכבוד. ואני רוצה להגיד שלום, חבר הכנסת יואב קיש, הליכוד. ערב טוב. רצת קשה, כאילו, לשמור על שיקלי. אתה רדפת ככה פעם אחרי מישהו או מישהי, כמו שאתה רודף אחרי שיקלי. בדיוק, רק אחרי מטוסים, בקרבות אוויר שלהם. כשאני מחליט שצריך לעשות משהו, אני עושה אותו. אני חייב לומר לך שהיה פה תחקור של טעות. עם ניר אורבך, לפני שהממשלה הזו הוקמה, היינו באותה סיטואציה, וויתרנו במרכאות, הילד שקד הבינה את האירוע וסיכלה את ה... אירוע שרצינו למנוע את הקמת הממשלה, היא במו ידיה הקימה את הממשלה המסוכנת הרעה הזו, נרחיב על זה אחר כך. במקרה הזה, אחרי, אני מתחקר.
למדתי שאסור להשאיר אותם עם הילד שקד לבד. היא מסובבת אותם, היא משקרת להם, היא מפעילה לחצים. לא, לא הילד. ולכן... לא הילד. לכן אמרתי לפחות שיהיה פייר פייט. לא, אז זה אחד נכון, ובכל זאת, אבל זה היה רגע קשה, כלומר, הניצחון שלכם, של הקואליציה, של האופוזיציה, על הקואליציה, זה לא מסוג החוקים, הרי אתה ראית מה אמרו היום בכל התוכניות שאינן בערוץ 20, או באיזה תחנה, תוכנית אחת. כולם אמרו, לא תקפו את הקואליציה, תקפו את האופוזיציה, yeah. אתם תתביישו, זה יהיה קטם בביוגרפיה שלכם וכולי. אתה מרגיש שזה קטם בביוגרפיה שלך, מה שקרה הערב? אני חייב להגיד לך שני דברים. קודם כל, אני אישית הייתי מצביע גם נגד, גם אם היא הייתה מביאה את זה, כמו שהיא אמרה, ככתבו וכלשונו. גם פה הרי היא לא עשתה את זה, הביאה, וזה הנקודה, אני חושב, הכי משמעותית. כי גם מי שעוד חשב שאולי נכון היה להעביר את זה ככתבו וכלשונו, שבאישון לילה בשלוש בבוקר, בהליך לא הליך, מגיעה השרה שקד, מחליפה להוראת שעה של חצי שנה, עולה על הדוכן ואומרת אלפי אנשים ייכנסו, מסתירה את המידע שאחרי זה עיסאווי פריג' סיפר על עוד אלפי משפחות שייכנסו, ואומרת, זה הדבר הנכון והטוב לעשות, אני חושב שלכולם היה ברור, ראינו כמה ההתנהלות הזו היא מסוכנת. במזל, בזה אפשר להגיד לה תודה, זה הגיע לכנסת, וכל עם ישראל נחשף לאיך הממשלה הזו מתנהלת. אותו אירוע של שלום שלמה שמרכז את עיסאווי פריג' ומרץ ואת רם ומשכנע ומוכר להם, קורה בהרבה דברים אחרים שאנחנו לא יודעים עליהם. פה ראינו את זה, ולכן עכשיו, ועכשיו תוצאתית גם לגבי החוק, ובזה אני אסיים. היום מדינת ישראל יותר מוגנת מאשר אם ההוראת שעה הזו הייתה עוברת אתמול, ותשאל למה? אני אגיד לך. למה? בדיוק. כי אתמול, במסגרת כביכול חוק, אלפי משפחות היו נכנסות באופן מוצהר. באירוע של היום, לאור זה שאין הסכמות, השרה שקד, אני כבר לא יודע מה היא תעשה, אבל בהנחה שהיא תשמור קצת על הקו, היא תבחן אחד אחד ולא תכניס לו אותם. אל תניח שהיא תשמור על הקו, חבר הכנסת קיש. לא, למה? יש לך צוות ציוני דתי מהמובחרים שבילדינו, אני מניח ש... אולי זו הנחה מקלה, ויכול להיות שהיא תוכל למכור את זה לרם, ואנחנו לא נדע על דברים אחרים, זה אני מזכיר אותך. אגב, תגיד לי, יכול להיות שיש הסכם, ניסים סופר העלה, כותב בדיומה, והעלה בטוויטר שאלה, האם יכול להיות שיש פה הסכם כתוב בהסכמה, כי שמענו כמה מספרים, שמענו 3,000 בהתחלה את עיסאווי, אחרי זה הוא חזר, מג'דלה, הכתב מדבר שבכלל על 5,000, אז יש מצב שיש בעצם הסכם כתוב אצל שלום שלמה, ואז אם כן, חייבים להציג אותו למזכירות הכנסת. גם אם הוא לא כתוב, גם אם זה בעל פה, סיכומים כאלה צריכים להיות מוצגים. אין לי ספק שנעשתה פה עוד פעם עבודת הסתרה וטיוח כדי לנסות למנוע מאיתנו לדעת האמת. תפנו ליועמ"ש של הכנסת, תפנו. א', נפנה, להגיד לך שאני תולה תקוות בחקירה אמיתית, כמו שלמשל ההצבעה הכפולה של אביר קארה שהייתה אמורה להיות, או דברים כאלה, הם במחנה המוגן היום, הם במחנה הנכון לצורך העניין, לצערי הם מקבלים מטריה רחבה, אנחנו נמשיך לפעול, נמשיך להראות את הדברים האלה, בוודאי גם לציבור, ונמשיך לדרוש, להגיד לך שאני חושב שאני אקבל סעד משפטי כזה או אחר, אני בספק. תודה רבה לחבר הכנסת יואב קיש מהליכוד, תודה רבה. תודה. ערב טוב. נותנים עבודה האופוזיציה, צריך להגיד. והנה לגבי עבודה של האופוזיציה, אלאל ביטון רוזן איתנו, כי הייתה ישיבה בשקלת פסגה בין האופוזיציה לקואליציה לא מזמן. כן, אז אנחנו מפרסמים כעת לראשונה שהיום התקיימה פגישה בין מרכז האופוזיציה יריב לוין לבין יושבת ראש הקואליציה עידית סילמן. הפגישה התקיימה בחדרו של ניר אורבך. בפגישה בנוסף נכחו גם בועז טופורובסקי, דוד ביטן, שרן אסכל, בניסיון להניע את עבודת הכנסת. יש מספר חוקים והוראות שעה שפג תוקפן בקרוב, ולמעשה הקואליציה הבינה לאחר אתמול בלילה לפנות בו שנמצאת בבעיה קשה, הוא מבקש את מהאופוזיציה למעשה לאפשר גם את זה וגם את הקמת הוועדות. מנגד, האופוזיציה מבקשת את החוק לפיצול הליכוד להעלות, לא לבטל אותו, להעלות מ4 ח"כים לכ6, 7 חברי כנסת. נכון לכרגע אין הסכמה בין הצדדים, כנראה שהם ייפגשו גם. למה הם מבקשים את החוק הזה ולא נגיד את חוק ההגירה המתוקן והאזרחות של שמחה רוטמן? כי כנראה שהם חוששים שיש עריקים בתוך הליכוד.
ותכף בדיוק לעניין הזה, נמצא איתנו פרשננו הפוליטי, יעקב ברדוגו, ונשאל אותו, אתמול דיברנו על הצורך, על החובה של הליכוד להעמיד, לאופוזיציה, להעמיד חזית אחידה ולנצח את הקרב הזה, אז הנה, ברדוגו, במבחן הזה הם עמדו, אבל אני בתהייה של רועי. רועי קוראים לי. רועי, זה כן. השם, כן, התבלבלתי, לא זכרתי. שמה תהייה? התהייה היא, למה הליכוד בפגישה שהייתה עם הפגישת הפסגה של האופוזיציה והקואליציה, דורשים, כפי שדיווח הלל, דורשים העלאה של מספר הח"כים כדי לאשר פיצול. הפורשים מ-4 ל-6. יש שזה, ולא חוק האזרחות המלא. תראה, אני לא יודע להגיד לך, כי אני לא מכיר את הפרטים הטכניים של מה שקרה שם. אני יודע דבר אחד, שהיום נפל דבר. זאת אומרת, הכרסום בתוך הקואליציה, בתוך הממשלה, יוצר איזושהי דינמיקה של קריסה מבפנים. היום הבין נפתלי בנט שבעצם אי אפשר לעשות את הקפיצה הגדולה הזו. אתה לא יכול להיות ראש ממשלה בלי קהל, אתה לא יכול להיות בלי לגיטימציה ציבורית, אתה לא יכול לייצר לעצמך מה שנקרא רשות ממשלה בלי עם, ובעיקר שים לב מי תוקף אותו. חבריו לקואליציה שמתייחסים אליו בעצם כאל מישהו ששחט אותם, כאל מישהו לא ראוי שקיבל את התפקיד בלי מה שנקרא הכישורים והיכולות האמיתיות לנהל את העסק הזה. ההתעסקות אתמול של הילד שקד בחוק האזרחות הראתה כמה יהירות, כמה שחצנות, כמה מנותקות יש לקבוצה הזו של בנט ושקד מהציבור. ובעצם, אם ריאנת קודם את יואב קיש, בוא נגיד ככה, יואב קיש נתן שחמט לילד שקד שנתפסה כמתוחכמת, כמי שמנווטת את זה, ואני אחזיר אותך שבוע אחורה. ההסכם עם יוסי דגן, שאתמול יאיר לפיד בעת בו, נתן סתירה לאנשי ההתיישבות, לדניאל הווייס ולרב, לרבנים של השומרון, אמר להם לא יהיה יישוב, לא יתוקם שם ישיבה. בעצם זה אותו תהליך. הילד שקד חשבה שיכולה להיות עם הימין, עם אנשי יוסי דגן, ואחר כך ללטף מהצד השני את רם ואת מרץ. אבא שלי, זיכרונו לברכה, לימד אותי, החבר של כולם אין לו חברים. יפה, בדיוק. עכשיו אני אשאל אותך, כי אני כבר רוצה לדעת את המלכודת הבאה. איפה עומדת הקואליציה להתעכל בעוד מכשלה? אני לא מדבר על התקציב, שזה הסיפור הגדול, אבל האם יש בדרך עוד מאמורה שאנחנו נראה קרב גדול כזה, כמו שראינו, שצריך לומר, יחזיר את הכנסת, לכנסת את כבודה. ברגע שנתניהו עבר לאופוזיציה, פתאום יש... אוי, תמיד אתה עם נתניהו. לא, אבל זה נכון. עכשיו נתניהו. לא, אבל... זה ברל כצנלסון. אוקיי. ברגע שבאת, שומע... בדיוק. ברגע, ברדוגו, שברל כצנלסון חזר לאופוזיציה, אז יש כנסת. עובדת הכנסת. זה לא קשור לכנסת או לא לכנסת. הפוליטיקה הישראלית חזרה להיות ימין ושמאל. כבר במשך שנתיים, מעת הגשת כתב החשדות, זה כן נתניהו, לא נתניהו. כל אמירה, כל הסבר, היה כן נתניהו, לא נתניהו. המערכת הפוליטית מתחילה להתאזן בין ימין ושמאל, ושוב פעם מוכרח את העובדה שהציבור הישראלי הוא ציבור ימני, גם בהצבעות של הכנסת. שים לב, מי שותק? גדעון שותק, ליברמן שותק, הם קראו לעצמם אנשי ימין, הם שותקים, הם בינתיים זורקים אל מתחת לגלגלים את בנט ואת שקד. אבל בואו לא נשים, בני בגין וגדעון ואלקין הצביעו אתמול על הפשרה שכרגע צריכה בעיניי להיות, מעל לכל ספק, צריכה להיות חקירה וחקירה פלילית על מה שקרה אתמול בלילה, אבל הם הצביעו בעד הפשרה. הייתה בכמוחות של להב 433. כן, אז... הרי ברור שיש פה הסכם, די ברור שיש, אבל כמו שאמר קיש, אתה מצפה מיועמ"ש הכנסת ויועץ המשפטי לממשלה, חברך הקרוב מנדלבליט, לחקור את העניין הזה, הרי זה לא יקרה. אני מצפה מאיתנו. אני מצפה מאיתנו לא להניח לאביר קרה ולחקירה שלא קרתה, ואני מצפה מאיתנו לא להניח לחקירה של שקד ושל שלום שלמה, מזכיר הממשלה, שאם הוא, אם ההסכם הזה יעקב, היה אצלו... יעקב, אנחנו יכולים לקשקש על זה עד עוד עשור, עד ביאת המשיח, הרי שום דבר לא יקרה. אני יכול להגיד לך בצורה ברורה, התוצאה של אתמול בלילה, אם היינו נכנסים לדיפרסיה, אם היו מקבלים את אותם מונחים של מי הרגע,
מהרגע שבנט בכחש ובכזב הקים את הממשלה הזו עם לפיד, הרי אתמול הם היו מעבירים את החוק. ברגע שאתה מציב את האמת, שם את האמת, רץ איתה קדימה, תראה, אתמול אחמד טיבי ואיימן עודה לא הצביעו עם האופוזיציה. הם לא הצביעו עם בנימין נתניהו, הם הצביעו הצבעת בעד עצמם נגד מנסור אבאס. הקטטה הזו בתוך המגזר הערבי, בתוך המערכת הערבית, היא שגרמה להם להצביע. אז אתה חושב שמחר בבוקר איימן עודה ואחמד טיבי, כשהיריב שלהם מנסור אבאס יקבל 53 מיליארד שקלים וחצי מיליארד שקל לבזבוזים, אז הם ימשיכו להתנהג בצורה כזו? זה לא אופוזיציה הומוגנית, אבל זו אופוזיציה שיש לה כלים מאוד טובים לגרום לקואליציה לקרוס אל תוך עצמה. אז אנחנו, אני אגיד לך ככה, יעקב, נסכם את השיחה. ישבתי אתמול עד 3:30 בלילה, אתה עד איזה שעה? גם כן, מוכר. און אנוף. ציפיתי, רציתי לראות, היה תענוג לראות את הכנסת, היה מלחמה, היה מאבק, זה דמוקרטיה. על הדבר הזה אני נותן... אבל זה יהיה הרחוב גם, אראל. כן. זה יהיה גם הרחוב. בסדר, הרחוב אבל אני רציתי לסיים בנימה אופטימית. הרי אני כל כך מבואס מהממשלה הזאת. דיברנו פה עם בצלאל, כולנו מכירים את כל השחקנים, גם אתה. כולנו מרגישים משותים, כולנו מרגישים מרומים, כולנו מרגישים מה עשיתם לנו, אבל לפחות אני בא ואומר, יש פייט, ואני מרגיש שכאילו, אתה יודע, חיות, ויטלי. כי זה פייט, כי זה פייט אמיתי של ימין ושמאל. אם היה יאיר לפיד מרכיב את הממשלה בצורה, בוא נגיד, אפילו פחות או יותר הומוגנית עם ההרכב הנוכחי, אני אומר לך שהפייט היה אחר, שהקרב היה אחר. אני מסכים, וגם היינו מכבדים את זה יותר, אבל יעקב, אומרים לי, הפרסומות, אני כבר כאילו זה גורר עוד. פעם הבאה אל תעלו אותי כל כך מאוחר, ואני אתן לך עצה, אל תזמין את הילד שקד, יופיע עכשיו ב-11, 12, 13, רק את הערוץ 20, את הערוץ שלנו, היא לא תבוא אלינו. היא החרימה. היא לא תבוא אלינו. זה רק הערוץ הזה יותר, זה בסך הכל בסדר. יש לזה משמעות, היא אמרה, יש את ימין, זה הערוץ שפונה ומדבר בשפה ימנית, הילד שקד בחרה להחרים אותו. יעקב ברדוגו, תודה רבה לך. ועכשיו, תודה רבה. לפרסומות. בזמן הפרסומות, ידידנו פה, רועידן צייר, ציור יפה מאוד, אתה יכול להראות לקהל הצופי, הצורך. ותראה, בסופו של דבר אנחנו מתעסקים, דיברנו היום חוק האזרחות וכו', וכנסת ומלחמות ומאבקים, אבל... ברקע, יש גם קורונה, והיום עולים המספרים, שאלה מתי נגיע לאלף, וכמה זה באמת בעייתי. ולצורך העניין, אנחנו רוצים לומר שלום לפרופסור גדעון סער, מנהל המחלקה לניתוחי לב וחזה, בית החולים סורוקה, שבא... יפה, עם ה... חמוש במסכה. חמוש במסכה. מחזיר את הפריט לאופנה. כן. האמת שכל הרופאים שהגיעו, הם מגיעים עם זה, אני אשאל אותך, את השאלה שאלתי גם את מבורך ואת פרופסור מבורך וכו', כמה אתה מודאג? מאחד עד עשר? כן. היום, שש. שזה כבר מתחיל לטפס. למה? בגלל הווריאנט האודי או בגלל מה ש... כי ראיתי עכשיו דיווח בפוקס ניוז על הלמבדה מפרו, שזה... אתם מומחים טוענים... למבדה, כן. לא נורא. קראתי את זה באנגלית. טוב, נו, אתה יודע. כן. אתה מודאג מזה? זה יכול להגיע אלינו? אני חושב שכן, ואני חושב שהבעיה העיקרית שלנו זה בעצם... אתה יודע, אנחנו כבר חווינו שלושה גלים, ואחד הסממנים שמאפיינים מאוד את החברה הישראלית זה סוג של שאננות. זאת אומרת, עד שזה לא מגיע לאיזה סף מסוים, עד שזה לא כצעקתה, אז אנחנו לא ממש מתעוררים, ואז אנחנו... זה לא דבר כלל אנושי? זה דבר כלל אנושי, אבל אתה יודע, כמו בכל דבר בחיים, ברפואה בייחוד, כשהבעיה היא קטנה, יחסית קל להתגבר עליה. כשהיא הופכת לבעיה גדולה, אתה חייב להשתמש באמצעים דרסטיים. ולכן אני חושב שהדבר הפחות נכון זה לחכות.
זה לחכות כשאתה רואה את הדברים מתרחשים לנגד עיניך. תן לי תזה להגיד לך. סליחה, תזה. אני אגיד לך ככה. אני מתחבר למה שאתה אומר. יכול להיות שההצלחה, למשל, בסגר הראשון, גרמה להתפרצות שלה, שאחר כך בסגר השני, לגל השני, הגדול. כי כולם אמרו, אין, בישראל אין בכלל קורונה. זה לא שייך לישראל. אחר כך החיסונים, ההישג המדהים באמת, שבכל העולם מדברים עליו, יוצא שם מצב, תשמע, אתה רואה את שדה התעופה, ואנחנו מניחים שמשם מגיעים. זה לא, הישראלים ממשיכים לטוס, אנשים ממשיכים לקנות טיסות. בצדה התעופה פתוח, אנשים חוזרים, וזה לא משנה, הם לא נוסעים לרוסיה, הם בקפריסין, המשפחה, שאחת המשפחות שנדבקה בקפריסין, יש לה פשוט ליד רוסים במלון שהביאו את הזה, והגיעו עם זה לארץ, הם לא היו ברוסיה. אמת. אז מה עושים? אז אני חושב, אני חושב שהייתה פרצה בנתב"ג, וכרגע מנסים איכשהו לאטום את הפרצה הזאת, אבל זה כבר לא שם. זה כבר חרג מנתב"ג. היום אנחנו מדברים על הדבקה קהילתית. יש מספיק אנשים שמאומתים בתוך הקהילה, הם מדביקים זה את זה. אנחנו לא צריכים עכשיו לייבא משהו מנתב"ג, ולכן אני חושב שלהתרכז רק בסיפור של נתב"ג זה לא כל כך נכון. ואם שאלת, אז האם מוכרחים לחכות למספרים גדולים, או שצריך לעשות את זה קודם? אני חושב שצריך לעשות את הדברים האלה קודם, כי... כמו מה? מחכים לאלף. מה, אני שואל לך, יש לי לילדים מחנות קיץ של הצופים, יש קייטנות הילדה הקטנה שהולכת... ספר של הקיץ, מערכת החינוך בעצם עובדת. לגמרי, הכל עובד, ואני אומר לך, ואמנם הילדים באים עם מסכות וכולי, רואי, רק היום בעיר שלי, במודיעין, אני הבנתי שזה בית ספר עם חמישה מחזורים הלכו לבידוד. נכון, אז זה בדיוק העניין, זאת אומרת, היום אנחנו עומדים על מעל 500 נדבקים, להחתי, תוך מספר ימים, תחילת השבוע הבא, אנחנו נגיע לאלף. אז מה בעצם הרווחנו מזה שאנחנו מתאפקים ולא קופים? תן לי מתכון, נגיד, פעם היה לנו ראש ממשלה, אתה יודע, אומרים, קצת קראו לו פניקיסט, אבל הוא בא, הוא הבין את גודל השעה. מה צריך לעשות עכשיו? אני חושב שאמרת את המילה, אני חושב שהחשש הכי גדול של האנשים שבעצם מתעסקים היום לקבוע את המדיניות, זה שמה הם יתפסו כאנשים שנתפסים לפאניקה. וזה לא כך. אז אתה שואל מה זה? זה הקצה האחד של הספקטרום, והסגר היום זה הקצה השני, וביניהם יש מנעד שלם שאותו אפשר להפעיל. מקומות... מה הממשלה לא עושה כרגע שהיא צריכה לעשות לדעתך? תראה, אני חושב שצריך להגדיל הרבה יותר את מספר הבדיקות בקהילה. לחזק מאוד את הנושא הזה. להקים מחדש את המרכזי הבדיקות כן, האלה? כן, דפיניטלי כן. אני חושב שזה ממש לא בושה, וזה לא קושי נוראי להגיד לכל האנשים ללכת עם מסכות, ולא רק בחללים סדורים. אני חושב שגם... אתה ראית את הכנסת אתמול? אתה ראית את השרים? אתה ראית את יאיר לפיד, ראש הממשלה החליפי, יורד ממטוס מהאמירויות, שהיא מדינה אדומה, בלי מסכה ומסתובב? מה אתה רוצה? הרי בשבוע שעבר הודיעו, לפני שבועיים, הודיעו שצריך חובת מסכה בחללים סגורים. נכון. תסתכל, אני לא רוצה להגיד, אף אחד לא הולך עם מסכה. נכון, נכון. אין אכיפה. אין אכיפה. אנחנו לא ציבור ממושמע, אנחנו ציבור שבעצם ממלא הוראות רק אחרי שאוכפים אותם. אז מדברים גם על חללים פתוחים, אבל מה זה חללים פתוחים? אז אתה הולך ברחוב, נניח אנשים רוצים לנסוע באוטובוס, אז הם הולכים עד לתחנה, אבל בתחנה הם מתקבצים, אנשים נעצרים, אני חושב... דווקא באוטובוס אנשים עם מסכות, במקרה נפלתי לפעמים. כן, אבל בתחנה לא. הם יושבים חכים 20 דקות לאוטובוס, אחד ליד השני. אני חושב שזה ממש ממש לא גזרה כזאת גדולה וקשה לעשות את זה. אני חושב שהנושא הזה של צמצום ההתקהלויות הוא דבר מאוד חשוב. כלומר, בלי הופעות, בלי תיאטרואות, בלי קולנוע. תראה, אני חושב שמספרים מאוד גדולים, התשובה היא כן. אתה יודע, שאנשים שרואים אותך עכשיו, אבל אם אנחנו נחזיר את התו הירוק. כן. אם אנחנו נחזיר את התו הירוק. כן, אם אנחנו נחזיר את התו הירוק. וגם יהיה לזה איזשהו... יהיה אינסנטיב, זאת אומרת היום לאדם שלא מחוסן ולאדם שכן מחוסן, יש בעצם... פרופסור, אני שואל אותך, אבל עכשיו אנחנו מחוסנים פעמיים, בלי מחלות רקע, ברוך השם, בריאים, עושים ספורט וכו'. מה רמת לתחושה? תראה, יש מתחיל... אני שומע, אומרים, יש הידבקות, פחות הידבקו, פחות מדבקים וכו', אבל כמעט אין מסובכים. אז זהו. אז בוא, אם אתה רוצה, תבוא תגיד, חברים, גם אתה... יש פה איזה בעיה מתמטית קטנה. אנחנו מסתכלים היום על מספר החולים הקשים, שזה 35 חולים קשים. כן, שבועיים לאחור. בדיוק. המכנה שלהם הוא שבועיים לאחור, הוא לא היום. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על המכנה של היום, אתה תקבל מונה שהוא הרבה יותר גבוה. ואני גם חושב שזו טעות טקטית לבוא ולהגיד שאנחנו בעצם
נקבע את המדיניות שלנו לפי מספר החולים הקשים. זאת אומרת, ברגע שבתי החולים התחילו להניף גלים אדומים ולהגיד, אנחנו קורסים, אז נצטרך... אתה אומר, כאילו, אז כבר לך תיאבש את הימים כפית. פרופסור סער, אני הולך איתך, אני בא ואומר, אני מקשיב, תשימו מסכה. שימו מסכה בכלל, הנה, אני מבטיח לשים מסכה. לשמור. הנה, הנה, מסכה. מסכה, הולך עם מסכה. אני מכחיש קורונה. כן, הוא, לא, סתם הוא צוחק. הוא הכי פחדן, הוא היה הולך עם זה מלכתחילה. יושב איתו באולפן. יושב באולפן, כבר לא יושבים באולפן. לא על מכחישי קורונה, אבל על מכחישי חיסון. אבל אני חייב, אנחנו חייבים לסיים, אדוני, אנחנו כמובן מתנגדים. הלחצת, הלחצת מספיק. הלחצת, היה חשוב. תשמע, התאמנתי על זה שעה. לא, תשמע, והלחצת, מה יפה? הוא הלחיץ את זה בכל הדין, כזה. זה לא, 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 זה... זה מה שנקרא bedside man. כן, אתה יודע, אני הייתי בא, אני הייתי אומר, תזהו, וזה. תודה רבה, פרופסור סער. ככה אתה רוצה לקבל בשורה. שלא נגיע אליך. לא, רק... לא נגיע אליך. רק לקפה. רק לקפה. אוקיי. יאללה, תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה, פרופסור. תשמע, נבלתי. אני נבלתי כבר במשרד. ואתה יודע שאנחנו שנינו נבלים, קורונה, אנחנו התייחסנו עליה מלכתחילה ברצינות. תשמע, אני מסתובב עם מסכה, משתדל בכל מקום, אבל באמת זה לא... אנשים לא הולכים עם מסכה. נכון, לא. אתה יודע, שאתה רואה את הכנסת אתמול, זה הסיפור, כאילו כולם עם המסכות על הסנטר, כאילו מדובר באיזה, אתה יודע, כאילו לא לוקחים את זה ברצינות. תשמע, מה אתה רוצה? תראה, עלתה לשלטון ממשלה שהרבה מחברי הקואליציה, התייחסו לקורונה, אני חושב שחלקם מסיבות פוליטיות ציניות, וחלקם באמת אולי כי הם חושבים ככה, בצורה מאוד מאוד, אתה יודע, או מזלזלת קצת, על גבול המכחישה, לכל הסגרים, לכל הצעדים שהממשלה הקודמת נקטה, התייחסו אליהם כאיזשהם מהלכים פוליטיים ציניים, ונוצרה להם אולי איזו תחושה, גם אתה יודע, בשביל להכשיר את ההפגנות וכו', בלפור, אז נוצרה להם, אני חושב, איזושהי תחושה שאולי הדבר הזה לא כזה מסוכן, לא צריך לקחת את זה ככה ברצינות. עכשיו שהם בשלטון, הם בבעיה פתאום. בארצות הברית מדווחים ברצינות על הלמדה, כאילו כמובן, כי זה עוד זה אלפה, בטא, גמא, דל, ברור. בסדר, לאט לאט. אני יודע, למדה. ומדווחים על זה ברצינות. לפי המומחים, החיסון לא תופס אותה. זה בדיוק על הספייק, זה עובד על הספייק. לא רוצה להפחיד את האנשים. אין לי פרוח לפה עכשיו. בקיצור, לא, אין עוד, באמריקה אומרים לנו דבריאנטים, זה מפרו. אל תטוסו לפרו, בבקשה. אל תטוסו, אני לא, אני מחוסן גם נגד כלבת. עכשיו לעניין אחר. מישהו נעילן אותי. מיד אנחנו נעילן את רואי, אבל קודם לכן אספר לכם שלפעמים צריך להגיד מילה טובה למערכת המשפטית, ובמקרה הזה כנראה מגיע להם מילה טובה. בעקבות ועדת דורנר, שופט בית המשפט העליון בדימוס, לבדיקת צמצום, שינוי מה שנקרא, שינוי הליכי מאסר, אפשרויות אחרות. כליה, חלופות כליה. חלופות כליה, פחות וכולי, ולאפשר באמת התנהלות טובה יותר לזכויות אדם. אז הוועדה בראשות עמית מררי, משנה ליועמ"ש, מציעה כמה וכמה פתרונות, ואיתנו עורך דין הפלילי, מומחה למשפט פלילי וגם למנהלי, עורך דין אביחי חג'בי. ערב טוב, אורן. ערב טוב. אם כן, תן לנו את באמת את ההיילייט של האירוע. א', צריך לברך על ההמלצות של הוועדה הזו, כי הן נוגעות בצמתים מאוד חשובים בהליך הפלילי. אם זה לדוגמה, הם הוספת סל הענישה לסל הכלים של בית המשפט, לדוגמה, ישנם מקרים שאנחנו יודעים, לדוגמה היום, אריה שיף, מקרים של אנשים שהם לא באמת מסוכנים לציבור, מקרים למשל של אנשים... תאונות דרכים שגרמו למוות. תאונות דרכים או עבירות מס, לדוגמה, לוחסן ציפי רפאלי. ובמקרים האלו מציעה הוועדה, במקרים של עד שנה מאסר, מציעה הוועדה שבמקום להכניס או להותיר אותם במאסר, המאסר הזה יבוצע באיזוק אלקטרוני בבית. אבל מה החידוש? הם בחנו את השיטה הזו, השיטה הזו גם נהוגה בצרפת, באנגליה, בווילס. החידוש של הוועדה הזו, כי היא באמת עשתה עבודה יסודית, זה כשאנשים נמצאים במעצר באיזוק אלקטרוני, יש המון, איך הייתי אומר, סיבות לאפר את המעצר באיזוק אלקטרוני. באה הוועדה ואומרת, אנחנו יודעים שאנשים מפרים, אבל אנחנו לא נותיר אותו 24 שעות במעצר באיזוק אלקטרוני, אלא נאפשר בתקופה הזו לשקם אותו, אם זה לצאת לעבודה, אם זה לעשות שירות לתועלת הציבור. אבל בוא נסביר, אומרים, מה אתה לוקח בן אדם, נגיד, עשה תאונת דרכים, או בן אדם כמו...
כן, כמו אריה שיף, שלא עבריין. אריה שיף, אנחנו עוד לא יודעים שהוא הולך להיחלה. לא, אבל אבל העבירה שבה הוא הורשע, הוא בסיכון לא פחות סביר, לא פחות מסביר להיכנס למעשה. אתה בא ואומר, למה, בוא, מדובר במידע, אבל אם הוא ייכנס לכלא, זה לא... תראה, כלא, המחקרים אומרים שהענישה מחמירה וכלא לא מפחיתה ביצוע עבירות. אני, במדינות שלישיות, כשבן אדם גונב, מורידים לו את היד, עדיין אנשים גונבים, אותו דבר גם אם אנשים... בדיוק, עדיין אנשים... אני חייב להיות פרקליט. לא, הם מצליחים ללמוד לגנוב עם יד אחת, אוקיי? אבל ישנם מקרים שהפגיעה באינטרס הציבורי, הרי מה, אדם נכנס עכשיו נורמטיבי למאסר, מכיר אנשים בעלי עבר פלילי בבית הסוהר. אגב, שומרים לאחר מכן על קשרים, וזה מביא אותו... חברים שלך מה אתה? מה שנקרא, חיית איתו שנה. ואז מביאים אותך למעגל קסמים כזה, מעגל קסמים שאתה חוזר, מביאים את זה שאתה חוזר למאסר במקום לנתק. זה ברור, אבל זה נקודה אחת. אני רוצה להיות פרקליט השטן רגע. תראו, במדינת ישראל אנחנו סובלים ממערכת שהמידות האנישה שלה הן לא מרתיעות את ה... אנחנו עכשיו שמעתי אתמול השבוע על איזה מחבלת שהוא אשמה בקשרים עם כוח קוץ וחיזבאללה וגיוס זה, נכנסה לשנתיים וחצי לכלא. אנשים על עבירות מס שבארצות הברית, או עבירות ניירות ערך שבארצות הברית יושבים עליהם 30 שנה, 10 שנים, 20 שנה לכלא. החבר אומר, מה אתם... אז עכשיו עוד יישב בבית עם הזה, ילך לפוץ לנשנש איזה משהו. לא, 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 אז קודם כל כאן אני לא מסכים בנושא הזה, אני לא מסכים, לא, ההרתעה לא מביאה להפחתה בביצוע עבירות. הרתעה לא מביאה. מה שמביא להפחתה בביצוע עבירות זה עבודה סוציאלית חינוכית. אבל חג'בי, עורך דין חג'בי, סליחה. ההרתעה גם עוזרת למשטרה, כי ההרתעה עוזרת למשטרה לאיים, בזמן, אתה מכיר את זה. אבל יש שכר ועונש, רגע, מעבר לזה, עזוב אותי הרתעה. מה לגבי שכר ועונש? בן אדם עשה בזה, הוא צריך להיענש? הוא יכול להיענש. העונש שלו זה שהוא יתרום לחברה. מה זה יתרום? זה העונש. בן אדם שמפחד מ-10 שנים בכלא, יש פעולה בחקירה יותר מבן אדם שאומר, אי, שלחו אותי מזיק הביתה. אז יפה, אז זה עוד יותר חמור. אם אנחנו רוצים שאדם ישתף פעולה בחקירה בגלל שהוא חושש מכלא, זה אומר שאנחנו יכולים להגיע למצבים שבהם אנשים ישתפו פעולה וימסרו הודעות שווא. זו לא המטרה. אני מעדיף אדם שיעשה שנה לשירות לתועלת הציבור, מאשר שישב בתא שנה עם אנשים שמומחים לפריצות וגנבות, ויצא אחרי שנה שהוא היה נעדר עבר פלילי לפני השנה הזו, הוא יצא מומחה לפריצות וגנבות, ושותף וחבר לאנשים שכבר נמצאו הרבה הרבה מאוד זמן. אבל זה תלוי עבירה, לא? נוסף, נוסף, אנשים נוסף, אנשים שריצו אנשים מאסר בפרק, בפועל, ישנה סיכוי סביר מאוד, והמחקרים אומרים שהם חוזרים למאסר שני. אגב, אנחנו לא מדברים, זו גם מחלוקת אחרת, בתי כלא שלנו פה זה לא גואנטנמו. כן. בתי הכלא שלנו פה הם בתי כלא ששומרים על זכויות אדם, וטוב שכך, לפחות לגבי העבריינים שמדברים, אני מדבר על התחום הפלילי, אני מדבר איתך על עבירות ביטחוניות של האסירים ביטחוניים בתחום, האסירים ביטחוניים. גם הם לא סובלים. הם לא סובלים, והם צריכים להוריד להם את כל הזכויות. אבל אני עובר איתכם על הנישה ועובר איתכם על דברים שמאוד חשובים יותר. לדוגמה. תן, אין זמן, אתה יודע, דוגמה התוכנית. שתי דוגמאות. הדוגמה הראשונה זה אנשים שיש להם ביצוע עבודה, ביצוע עבירה, והם בעלי מוגבלות שכלית. כן. המשפחה לא יכולה לטפל בהם בבית. באה הוועדה ואומרת, חברים, אתם צריכים מסגרות לאנשים האלו, המדינה צריכה. בן אדם מפגר ביצע עבירה פלילי. במצב כזה... בכלא רמלה. היום הוא הולך לכלא רמלה? בהחלט. בהחלט, אם אין מסגרת לחלופת מעצר שאתה מוצא לו... תחשוב מה זה, איזה אומללות זאת. בן אדם עם... הוא נמצא עם אנשים עבריינים. אני אתן לך דוגמה, הוא איש דל, דר רחוב, שהוא עכשיו ביצע עבירה של גניבה. אוקיי, גניבה של מסופר. עכשיו, אין משפחה שתתמוך בו, אז יש חלופות מעצר פרטניות. אבל הוא גם לא יעצה, הוא נעצר, אני הייתי... מהניסיון שלי אני אומר לך... ממשוחררים תוך כמה ימים, ואף אחד אף פעם לא... מהניסיון שלי אני מכיר הרבה אנשים שכשאין להם חלופות מעצר, ואם היה להם חלופת מעצר הם היו משתחררים, ובגלל שאין להם חלופות מעצר והם דלים והם דרי רחוב, הם נותרים במעצר. רק הדבר אחד אני דואג, אל תענה לי על זה, אני רק דואג דבר אחד. אם יתקבל החוק הזה וכולי, אז אנחנו נראה שהפרקליטות תבקש אנשים חמורים יותר כדי לאכוף את השנה הזאת. אגב, זה הבעיה. זה
קרה עם החצי שנה של עבודות שירות, אז לא, אז מבקשים יותר. נכון. ועכשיו הם מבקשו יותר, יגידו שנתיים. אבל זה התפקיד של בתי המשפט להאזן. יפה, אבל אני אגיד... נקודה אחרונה שקשורה לפרקליטות, יש שביתת הפרקליטים. כן. אתה יודע מה סעיף 133 לחוק סדר הדין הפלילי? מה אומר? שאם פרקליט לא מתייצב לדיון, מבטלים כתב אישום. ב-19 יש לנתניהו... אה, כן, כן, אל תדע. יש לנו מערכת משפטית שיש למדינה, תזכרו את זה. תודה רבה עורך דין חג'בי, ויושב לידך, הוא האדם המשפיע ביותר בטוויטר. מצייץ. מצייץ תוך כדי... מצייץ. מצייץ, עם נון מגל. מתקשר. מתקשר. אוקיי, הציוץ הוא כזה. כן, תקשיבו. איילת שקד זכה לערב לכל הערוצים. תנחשו לאיזה ערוץ אשת הימין לא הגיע. די. לא נורא, אלינו הגיע סמוטריץ', לפחות מישהו עם עמוד שדרה. תשמע, היה לנו רעיון טוב, נתן שם כמה זה. אני חושב שהיה רעיון מוצמד. נתן כמה ויצים. כן. משהו, אני חושב שיש פה איזה אלבון של... מרגיש כאילו, זה היה תחושה... אתה מבין? לערוצי התעמולה היא הולכת. ברור. לערוצי התעלה היא זוכלת. היא הייתה באה, הייתה מבקשת, תתן לי רעיון. לערוץ הימני... תסדר לי רעיון, אני צריכה לדבר. אנחנו זה. תמיד, אין בעיה. אני פרייר. קודם כל אתה ברור שאתה פרייר. תמיד הייתי פרייר. עבדו עלינו בסנוקר. עבדו עלינו בסנוקר. ואתה הכי פרייר. נכון, מודה. כי אתה הצבעת להם. מודה באשמה. זה נכון. מודה באשמה. למה אתה לא ראיינת אותו תמיד? לא היית מדבר איתה? הוא היה במפלגה איתה. היית במפלגה איתה. הוא היה במפלגה איתה. הוא רצית לכנסת לעזאזל. כי אתה מה אתה אמרת עליו. למה אתה פה? אבל תשימו לב איך אנחנו צועקים רק על הילד. בנט בנט, הוא גמור, כאילו, חבל על זה. איזה גמור? הוא ראש הממשלה שלנו. אתה תדבר בכבוד לראש הממשלה שלנו. הוא לא גמור. הוא בשלטון. הוא בעצמו קורא לנתניהו ראש הממשלה. בדיוק. קוראים לו במליאה ראש הממשלה, הוא לא עונה. הוא לא עונה. אתה יודע ששייקספיר, heavy is the head that wears the crown. יש לו הרבה דברים להתעסק איתם, דעתו. אני לא יכול לגנוב אותו זמן של התוכנית. רואי, רואי, רואי. סליחה. כן, אני צריך לסיים. לא, הוא אוהב לדבר, אתה לא לדבר. לא, אבל זה... זה בסדר, אין לי בעיה. לא, אני... אתם תכף הולכים, לי יש שעה שלמה, חרדוני, זה לא מעניין אותי. מה אמרת על הילד? אמר, היה לך איזה... שכחת? על מה, על הילד? על הילד ובנט. יש נגדה תיעוב מטורף בטוויטר. תיעוב, עוד לא ראיתי כזה דבר. עם צייצת, שלושה לייקים, 70,000 תגובות. והכל נוחלת. וגדעון נעלם. גדעון כן, הוא כאילו... מי שרואה את גדעון, אני מבקש להתקשר לתחנת המשטרה הקרובה, לדווח, ראיתי את גדעון סער. זה ממש, הוא ממש... הוא נותן להם... מיסינג אקשן. לדעתי הוא עסוק בחתימה על תקנות השקיפות באגודות העות'מאניות. צריך לפנות למדור חיפוש קרובים. כן. אם כן, עד כאן תוכניתנו... לא, אבל ליברמן אגב קיבל החלטה, צריך... זה לא רגיל, אבל אני מפרגן לליברמן. סוף סוף הוא קיבל החלטה דרמטית, כן? לא להשתמש יותר בכלים חד פעמיים במשרד. ובפצצה הזאת אנחנו נסיים את התוכנית, זה גם מה שג'רמי קלרקסון תמיד אמר. תודה רבה לרועי עידן. תודה אראל, היה אתה. תודה רבה לינון מגל. תודה, חבל שהזמנתם. אני מצטער, אני צריך ללכת, יש לי סירים על האש. תודה רבה לאביחי חג'בי. מכאן אנחנו נצא לחלופת המאסר שלנו. ביי ביי. ביי.